מכובדיי, יש אנשים שיש להם חלום שבוער בהם ולא מניח להם. לפעמים גם הם לא מניחים לו, עד שמתגשם. ללא פשרות, על איכות ובלי לעצור בדרך. ככה דוקטור רייק בנה את החלום שלו למרפאה איכותית שמספקת שירותי רפואה לתושבי טיידה. מרפאה אשר טפח אחרי טפח בנה בה את כלל השירותים הנדרשים למרפאה חזקה ואיכותית שתעמוד על שתי רגלי האיתנות. בכל ביקור שלי אני זוכה לפגוש לא רק את תושבי טייבה, אלא תושבים מכל המגזר הערבי באזור וגם היהודי, אשר הפכו את המרפאה למקום המועדף עליהם לקבלת שירות רפואי. והם מוכירים תודה, והמרפאה בזכותכם הולכת וגדלה. היום אנחנו חונכים שלב נוסף של אותו חלום, מרכז בריאות האישה והילד. פתגם בערבית אומר, התחרה, אל תקנה. גם בעברית יש הגה דומה, קנאת סופרים תרבה חוכמה. קנאת סופרים הוא ביטוי המשקף את הרצון להצטיין ולעשות טוב על ידי כך. מאוחדת בטייבה מתגאה בגאווה ובכבוד, בהגינות ומתוך תפיסת עולם שתחרות בריאה מעשירה את תושבי העיר ומקדמת את בריאותם. אני רוצה להודות לכל אחד מהנוכחים שסייע לקדם את המיזם המדהים הזה ויופיו, במטה, במחוז, במרחב, ובמיוחד לדוקטור רייק ועובדי המרפאה הנמצאים יום יום אל מול הלקוחות ונותנים להם שירות רפואי ואישי מצוין. נעשה ונצליח. תודה רבה.